שלום לכולם, כאן שמי גמזל, והיום אני הולך להראות לכם איך משיגים את הדאפל בג. דבר ראשון שתצטרכו לעשות זה ללכת ל-Outfits, Iced Sloppy ולקנות את דיינקטון. דבר השני שתצטרכו לעשות זה ללכת לאחד מסטאפי האייסט המגוונים. הסטאפ שזה הכי עובד איתו הכי טוב זה בעצם הסטאפ הראשון של The Prison Break, הפליין. בעצם כשתעשו ספאון בבחירת תלבושות אתם צריכים לצאת בשיא המהירות לעשות קוויט, וכשתעשו ספאון אתם אמורים לעשות ספאון עם התיק. אוקיי, אז בואו נחכה. אוקיי, אחרי שזה טען לא מעט זמן אנחנו עושים ספאון. בעצם זה יכול להיות ברחוב, זה יכול להיות בבית. חשוב מאוד להיזהר לא למות, כי הסיכוי שמוות יגרום לזה שהתיק ייעלם ובקומו זה ישים לכם בעצם את המצנח שלכם. עכשיו, מה קורה אם אתם לא אוהבים את החליפה? אז דבר ראשון, אתם צריכים לשמור אותה כדי שיהיה לכם את התיק לתמיד. איך אנחנו מחליפים אותה? אז אנחנו צריכים בעצם, אתם צריכים ללכת לחנות, לבחור את התלבושת שאתם רוצים ולשמור אותה עם מצנח. כן, נורא חשוב שתשמרו אותה עם מצנח. לאחר מכן אתם תצטרכו מסוק, ואתם בעצם הולכים ליד, מגיעים למסוק, אתם תצטרכו להחליף את החליפה לחליפת דיינקטון שבה עשיתם את הגליץ' בעצם. אוקיי, ולעלות למסוק. אתם תצטרכו להגיע לגובה יחסית גבוה בשביל לעשות את מה שאני בדיוק עכשיו אראה לכם. אוקיי, כשהגעתי לגובה מספיק רב אני קופץ מהמסוק, פותח את האינבנטורי ומחליף לחליפה ששמרתי מקודם ללא התיק מהחליפה עם התיק. עכשיו, אנחנו צריכים את המצנח כי אחרת זה לא יראה מצנח וזה לא יעבוד. כשתנחתו בעצם זה אמור לשים לכם אוטומטי את החליפה, את התיק על החליפה, ובעצם כל מה שנותר לעשות זה לשמור אותה. אתם לא חייבים להשאיר את דיינקטון בחליפות שלכם. אם תרצו לעשות חליפה חדשה אתם יכולים לעשות אותה גם עם החליפה הזאת. אתם יכולים להעביר את התיק מהחליפה הזאת לחליפה אחרת, ככה שאתם לא חייבים לשמור את דיינקטון בחליפות שלכם. כמו שאתם רואים גם עשיתי את זה עם עוד חליפה. אתם יודעים, זה גם קצת מעניין כי אני ניסיתי לעשות את זה בעצם על קונסולת הפלייסטיישן 3. יש לי בעצם את התיק הישן, את תיק הדאפל בג הקודם, הגליץ' הישן שהיה קצת אחרי שהאייסטים יצאו, וניסיתי לעשות את זה גם שם כי לא הייתי ממש מרוצה מהחליפה שזה הביא לי, וראיתי שזה כן, שזה גם עובד עם הדאפל בג הישן. אז כל מי שנמצא על הקונסולות הישנות או גם על הקונסולות החדשות שהספיק לעשות את הדאפל בג הישן בעצם, אז אתם יכולים גם להחליף את הדאפל בג גם הזה בין החליפות שלכם אם אתם רוצים, או אפילו אתם יכולים לשים את זה לכל החליפות אם בא לכם. אז זה די מגניב כי זה נותן לך בעצם את האפשרות לשים את הדאפל בג על כל מקום. עכשיו, הגליץ' הזה עובד על קונסולות הנקסט ג'ן ועל ה-PC לפי מה שהבנתי. אני עשיתי את הגליץ' על הפלייסטיישן 3, סליחה, לא, על הפלייסטיישן 4, את הדאפל בג הישן עשיתי על הפלייסטיישן 3. עכשיו, אם אתם באקסבוקס 360, אקסבוקס One או PC, באקסבוקס 360 הגליץ' לא אמור לעבוד, ובאקסבוקס One ו-PC הגליץ' כן אמור לעבוד. אם אתם מסתבכים עם זה, אין לי דרך יותר לעזור לכם מהסרטון, כי בסרטון אני מראה בעצם את כל איך עושים את הגליץ' ובעצם מסביר לכם גם. זאת אומרת שיותר מזה אני לא יכול לעזור, ואם זה לא עובד לכם אז או שאתם עושים משהו לא נכון או שבפלטפורמה שלכם זה לא עובד, כך שאם אתם Xbox One או PC אני אשמח לדעת אם זה עובד אצלכם, למרות שזה אמור לעבוד. אז אני רוצה להגיד גם תודה רבה לווילי מ-TRP Weed, אני לא ממש הייתי בטוח איך עושים את הגליץ' הזה והוא עזר לי נורא. אז אם אתם רוצים הוא מעלה גם גליץ'ים כמו ליאון מ-Electric Phoenixer, אז כן, התיאור שלו נמצא, סליחה, לא התיאור, הקישור נמצא בתיאור הסרטון לערוץ שלו. תודה רבה וילי על כל העזרה. כן, אני יודע שפרסמתי שלושה מחברים שלי, את ליאוז, את ליאון ואת וילי,
בשלושה הסרטונים האחרונים, אבל זה בגלל שהם עזרו לי הרבה בסרטונים וגם בדברים שלא קשורים ליוטיוב, וגם לפי דעתי זה מגיע לערוצים שלהם ככה עוד קהל ולגדול בעצם. אז כן, זהו חברים, אנחנו מסיימים את הסרטון. אל תשכחו לבדוק את הערוץ של ליאות, את של ליאון ואת של וילי כמובן. כל הערוצים של שלושתם נמצאים בקישור, וזהו. אני הייתי שם, אני אראה אתכם בפעם הבאה, יאללה ביי. We'll be right back.